היי חברים, איך להימנע מטעויות קריטיות בתכנון הבית שלכם? אז הדבר הראשון בעיניי, והוא אחד החשובים, זה בעצם ליצור אפיון מדויק לצורכי הבונה. תשבו עם המתכנן, עם האדריכל שלכם, תספרו לו, הוא ירשום את הכל בצורה מסודרת, הוא יגיד לכם מה הולך לעשות. האפיון הזה יהיה השלב הראשון לתחילת תכנון טוב ומדויק. הדבר השני הוא בעצם תיאום ציפיות בין המתכנן לבונה. זה דבר מאוד מאוד חשוב. תמיד תשאלו מה הצעד הבא, לאן מתקדמים, מה עושים אחר כך, לאן כל זה מוביל, מה חסר, מה יש, כמה זה עולה. תהיו בעניינים, ככה יהיה לכם טוב על הלב. הדבר השלישי בעיניי הוא באמת חשוב, שתהיה כימיה טובה, הקשבה, הבנה, שיח טוב, וכמובן ברגע שיש שיח טוב והבנה, המעורבות שלכם בפרויקט תהיה הרבה יותר גדולה, וככה אתם תוכלו להפיק תוכנית מצוינת. ביי חברים.